תהילה חשובך עולה לפני אדוני וברוך הבא בשם אדוני וימצא יעלה ממולדתו יעלה ארוחה למחלתו ירנן ותרבה תמיד מעלתו כי זאת נחלת עבדי אדוני ברוך הבא בשם אדוני ילד נכנס בברית ארוחה שמורה בכל ומאז נסוכה רפאות תהילות על ארוחה כי היא הייתה מאת אדוני וברוך הבא בשם אדוני ועוד בחוד השלים בשם כל ישראל הנה מוכן ומזומן כמצוות עשה של ברית מילה כמו שכתוב בתורה וביום השמיני ימול בשר עורלתו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו עליו השלום ולהכניסו בחולקת אהבה דקודשה ובחור שנאמר מצדיק יסוד עולם לתקן את שורשה במקום עליון לעשות נחת רוח לעוצרנו ולעשות רצון בוראנו ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו ונעצום את עברי הניבי לפניך אני מברך את הברכה הראשונה עידן, תהיה איתי אחי אני מברך את זה, אתה עונה אמן, שתי ברכות ברצף, לא לך טוב יהיו לרצון עם רבי ויון ליבי לפניך אדוני ברשות מוריי ורבותיי ברית קודש ברוך אתה אדוני קידשנו במצוותיו ובציוונו על המילה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו וצו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה אמן אדוני יוסי ברדוגו ברכות ברכות הנה יותר חסיקה יש
השני, עידן, תביא לו את הדף. כוס יין. זהו, סיימנו, נו, קטן מעט. תן לו עוד יין, תן לו, תשקה את הילד, תשקה אותו. שיהיה בסטלה. תביא לו ערק. תן לו, לא ירגיש כלום. עידן, נביא לך ערק אולי? כשם שהכנסתו לברי, כך תזכה להכניסו לתורה ומצוות וחופה מעשים טובים. סמרי מרנן, ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא עצי בשרים. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידש ידיד מבטן וחוק ישאלותם, וצאצאיו חתם באות ברית קודש. על כן בשכר זו אל חי חלקנו צורנו, צווה להציל ידידות זו שרע קודשנו אישה אחת, למען בריתו ששם בבשרנו. ברוך אתה אדוני, כורת הברית, אלוהינו ולא אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, להיקרא שמו בישראל ניתאי מרדכי. ישמח האיש ויוצא חלציו, ותגל האישה בפני מדינה. ניתאי מרדכי. כאמור ישמח אביך ואמך, ותגל יולדתך, ונאמר ויעבור עלייך ואיך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיים. ואומר לך בדמייך חיים, ונאמר לך לעולם בריתו. דבר ציווה ל1000 דור אשר כרת את אברהם ושבעתו ליצחק, ויעמידה ליעקב לחוק וישראל בית עולם. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. לעולם חסדו. ניתאי מרדכי זה הקטן, אלוהים גדלהו. כשם שנכנס לברית, כך ייכנס לתורה ומצוות וחופה ומעשים טובים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. יוצא צונך מצרה לרווחה, השמיע לבניך כל ששון ושמחה, כל חתן בחלה, כל חתן בחלה, כל נמרה נעימים ידעו אל בללה, הרמעל קורבים ציפורה. אלורה מלכותו, מלכות כל עולמים, על הכל יגדל, שוכן בדרום, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. כל הכבוד, אני המועד. חיוך גדול. ומבט אליי עכשיו. כל הכבוד. בעיה.
אז אפשר להביא לו אותם. נגיד רק פה, לא לפתוח, יש תיקון מתחת, אפשר לא לפתוח, עוד איזה 20 דקות, אני אכניס את התחבושת. קרקע דומה, תביא סילוק. נחזיק לך. שעה טובה. כיף לראות. איך הזמן עובר, לאט לאט. כבר הספקתם אחד, יפה, כמה זמן עבר. יאללה, תנו עוד, תהיו ל1,000 רבבה בעזרת השם. אז יאללה, תמונה ביחד, בנות. ברכת הגומל. ברכת הגומל. אמן.